פרק ט"ו. ויעש לו בתים בעיר דוד, ויחן מקום לארון האלוהים, ויית לו אוהל. אז אמר דוד, לא לשאת את ארון האלוהים, כי אם הלוויים, כי בם בחר אדוני לשאת את ארון אדוני ולשרתו עד עולם. ויקהל דוד את כל ישראל אל ירושלים, להעלות את ארון אדוני אל מקומו אשר הכין לו. ויאסוף דוד את בני אהרון ואת הלוויים, לבני קהת אוריאל השר ואחיו 120, לבני מררי עשיה השר ואחיו 220, לבני גרשום יואל השר ואחיו 130, לבני אליצפן שמעיה השר ואחיו 200, לבני חברון אליאל השר ואחיו 80, לבני עוזיאל עמינדב השר ואחיו 112. ויקרא דוד לצדוק ולאביתר הכהנים וללוויים, לאוריאל עשיה ויואל שמעיה ואליאל ועמינדב, ויאמר להם, אתם ראשי האבות ללוויים, התקדשו אתם ואחיכם והעליתם את ארון אדוני אלוהי ישראל אל הכינותי לו, כי למה בראשונה לא אתם פרץ אדוני אלוהינו בנו, כי לא דרשנוהו כמשפט. ויתקדשו הכהנים והלוויים להעלות את ארון אדוני אלוהי ישראל. ויישאו בני הלוויים את ארון האלוהים, כאשר ציווה משה כדבר אדוני, בכתפם במוטות עליהם. ויאמר דוד לשרי הלוויים, להעמיד את אחיהם המשוררים בכלי שיר, נבלים וכינורות ומצלתיים, משמיעים להרים בקול לשמחה. ויעמידו הלוויים את המן בן יואל ומן אחיו, אסף בן ברכיהו, ומן בני מררי אחיהם איתן בן קושיהו, ועמהם אחיהם המשנים, זכריהו בן ויעזיאל ושמירמות, ויחיאל ועוני, אליאב ובניהו, ומעשיהו, ומתתיהו, ואליפלהו, ומקניהו, ועובד אדום, ויעל השוערים. והמשוררים, המן, אסף ואיתן, במצלתיים נחושת להשמיע. וזכריה ועזיאל ושמירמות וחיאל ועוני ואליהו ומעשיהו ובניהו בנבלים על עלמות ומתתיהו ואליפלהו ומקניהו ועובד אדום ויעל ועזזיהו בכינורות על השמינית לנצח. וכנניהו שר הלוויים במסע, יסור במסע, כי מבין הוא. וברכיה ואלקנה שוערים לארון. ושבניהו ויושפט ונתנאל ועמסי, וזכריהו ובניהו ואליעזר הכהנים, מחצרים בחצוצרות לפני ארון האלוהים, ועובד אדום וחיה שוערים לארון. ויהי דוד וזקני ישראל ושרי האלפים ההולכים להעלות את ארון ברית אדוני מן בית עובד אדום בשמחה. ויהי בעזור האלוהים את הלוויים נושאי ארון ברית אדוני, ויזבחו שבעה פרים ושבעה אלים. ודוד מחורבל במעיל בוץ, וכל הלוויים הנושאים את הארון והמשוררים, וכנניה השר המסע המשוררים, ועל דוד אפוד בד. וכל ישראל מעלים את ארון ברית אדוני בתרועה ובקול שופר ובחצוצרות ובמצלתיים, משמיעים בנבלים וכינורות.
ויהי אהרון ברית אדוני בא עד עיר דוד, ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, ותרא את המלך דוד מרקד ומשחק, ותיבז לו בליבה.